אזהרה, בסרטון הזה אתם הולכים לראות את השערות בבית צ'כי שלי בזמן שאני מודדת בגדים. אם זה לא מתאים לכם, אתם מוזמנים עכשיו ללחוץ על ה-X. יש לי שערות בבית צ'כי, למי שיש בעיה עם זה, זאת הבעיה שלו. מי שמעניין אותו למה יש לי שערות בבית צ'כי, אני משאיר לכם קישור למטה בתיבת המידע לסרטון שמסביר הכל על שערות הבית צ'כי שלי, לא שהם נושא כזה מעניין. כן! היי חברים, קוראים לי אורן מערוץ ריל צמודי, והיום אנחנו הולכים לעשות סרטון קניות. אינטרו, ומתחילים. לגמרי רשמית מתחילים עם הסרטון קניות הזה. רציתי לבקש מכם שתגיבו לי באיזה צבע החולצה שאתם לובשים עכשיו. אני מבקשת מכם שתגיבו לי את הדברים האלה, כי ככה אני לומדת להכיר את שמות המשתמש שלכם יותר טוב, מי חדש כאן, מי ותיק. ובנוסף, ככל שאתם מגיבים יותר תגובות, ככה אתם עוזרים לי להפיץ את הסרטון לכמה שיותר אנשים. האלגוריתם של יוטיוב עובד ככה, שככל שיש יותר תגובות, ככה הסרטון מופץ, וזה ממש ממש עוזר לי, אז אני כל כך מודה לכל מי שמגיב. בנוסף, אני אשמח שאם אתם חדשים כאן, או עדיין איזושהי סיבה לא רשומים לערוץ שלי, שתירשמו לערוץ. לא עכשיו, הכל בסדר. אתם יכולים להירשם מתי שבא לכם, אם בא לכם בכלל, אם אני מוצאת חן בעיניכם, אם האופי שלי מוצא חן בעיניכם, ואם לא, אז לא צריך. אני ממש אשמח שתירשמו על הכפתור האדום שם למטה, ותלחצו על הפעמון כדי לקבל התראות כל פעם שעולה סרטון חדש. That's it? כן, that's it, let's do it! אז האמת היא שתכננתי לכם סרטון קניות הרבה יותר גדול, הסרטון הזה גם גדול, הזמנתי מלא מלא דברים ועדיין לא הגיעו לי כל הדברים שהזמנתי, אבל לא היה לי שום רעיון לשום סרטון אחר, ואז אמרתי, טוב, במילא, כאילו יש כאן הרבה הרבה בגדים, אז עדיף כבר שאני אעשה שני סרטונים. אז כן, עוד סרטון קניות יגיע בקרוב. בואו נתחיל! יד שנייה? יאללה. אז אני הלכתי לפלשבק, שזאת חנות יד שנייה בקינג ג'ורג'. אני מכירה אותה כבר הרבה שנים, ורציתי איזשהו אאוטפיט לשנות ה-70, שנות ה-80, משהו כזה, בשביל איזושהי מסיבה שהייתה לי. נכנסתי לשם וראיתי מלא דברים ממש מאלפים. הכל היה נורא נורא יקר ביחס ליד שנייה, המחירים שלהם, סליחה, כאילו אני ממש אוהבת את החנות הזאת, אבל המחירים שלהם יקרים מאוד. אז אני קניתי שם את המכנס הזה. זה מכנס ארוך. הוא היה ענק עליי, אני ייצרתי אותו במותניים, אז הוא לא יושב הכי מושלם, אבל הוא כן ממש מגניב. אני בעיקר אוהבת את הצבע שלו, מין צבע ירוק ליימי כזה, ירוק זהב. אין לי הרבה ירוק במלתחה, ממש אהבתי אותו. הדבר שפחות אהבתי זה שהוא עלה 200 שקל בשביל פריט יד שנייה. זה לא המחיר הכי טוב שיש, אבל כן, זה היה אחלה של מציאה. נמשיך עם קניות שעשיתי על קינג ג'ורג'. 4 שמלות בייסיק, הן נראות ככה. אלו בעצם שמלות ספגטי הכי פשוטות שיש. קניתי אותן באפור, בלבן, בצבע גוף ובשחור. בעצם אלה כל הצבעים אני חושבת שצריך בשביל בייסיק, אפור אפילו יכול להיות מיותר פה. אני יודעת שהרבה פעמים אני אומרת, אוף, אם היה לי שמלה בייסיק בצבע אפור, האוטפיט הזה היה מושלם, או אם היה לי שמלה בצבע שחור, האוטפיט הזה היה מושלם, וכו' וכו'. אז פשוט קניתי את ארבעתם כדי שיהיה לי אותם, שיהיה לי את כל הצבעים הבייסיקים. אגב, כל שמלה עלתה 25 שקלים, זאת אומרת שארבע שמלות עלו לי 100 שקל, שזה אחלה של מחיר. אוקיי, המקום הבא אנחנו עוברים ל... בואו נשאר בארץ. אז ביום של המפגש ביקרתי בפעם הראשונה במיניסו, שמי שלא יודע, זאת חנות סינית שמעוצבת על ידי יפנים, אז הייצוב הוא מאוד מאוד נקי ומאוד יפני. קניתי שם כמה דברים, מה שבעיקר אהבתי שם זה שיש שם כל מוצר במלא מלא צבעים, ואני בן אדם שמאוד מאוד אוהב מבחר של צבעים, כי אני אוהבת להתאים את הצבעים. אני בוחרת להראות לכם שני דברים שקניתי. אחד, זה האוזניות האלה, עוד לא ניסיתי אותם, כמו שאתם רואים הם עדיין באריזה, הם עלו לי 29 שקלים, אז כנראה הם לא יהיו ברמה הכי גבוהה. מה שאהבתי בהם זה שהן נורא יפות, אסתטיות, אהבתי את הצבע הזה ממש. והדבר השני שקניתי במיניסו, שאני באמת כן יכולה להמליץ לכם עליו לגמרי, לחלוטין, זה הבושם הזה. זה בושם שנקרא Green Tea Classic, הוא עלה לי 20 שקלים או משהו כזה. זה הבקבוק שלו, והוא מריח כמו גן עדן. אני רוצה לשים את זה עכשיו. האמת היא שהריח שלו, אני כאילו כן יכולה להריח תה ירוק. אני יותר מריחה משהו פרשי, משהו טבעי כזה, משהו אולי אפילו תפוח. נורא מרענן, נורא פרשי, נורא נעים. אני ממש התלהבתי מהבושם הזה, וגם במפגש כמה מכם שאלתם אותי מה הבושם שעליי, כי חשבתם שזה מריח ממש טוב. אז אני ממליצה לכם ללכת ולנסות להריח את הבושם הזה במיניסו שנמצא בעזריאלי, אני לא יודעת אם יש עוד סניפים. אז ממשיכים עם קניות בארץ. כשהייתי בירידה הרג'וקו בדיסינגוף סנטר, קניתי כמה דברים. אז הדבר הראשון שקניתי היה השרשרת המהממת הזאת מדוכן שקוראים לו Fairy K Lovers. אני אשאיר קישור לאינסטגרם שלהם למטה. זאת שרשרת כזאת של חרוזי כוכבים בכל מיני צבעים, ואז יש עליה בובון אכפת לי וסרט כזה שאני עשיתי לו קצת קשירה מחדש, וזה לא יצא יפה כמו שקניתי אותו. זה הכל עבודת יד וזה מהמם בעיניי, וזה באמת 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 אחת השרשרות שאני הכי אוהבת בזמן האחרון. אני אפילו אשים אותה עכשיו. והדבר השני שקניתי מהם זה הצמיד הזה, שהוא
תואם בצבעים שלו לחרוזים של השרשרת, אבל יש לו חרוזים של לבבות וחרוזים של עיגולים, ממש חמוד וממש יפה. הדבר הבא שקניתי בדוכני הרג'וקו, ביריד הרג'וקו, זו השרשרת הזאת של קוואי פנדה שופ, זאת חנות שאני ממש ממש אוהבת של נוי. אני חושבת שאתם כבר מכירים אותה אם צפיתם בסרטונים שלי על שוגראש, אני מדברת על זה תמיד. היא מוכרת בשוגראש את התכשיטים שלה, ואני פשוט חושבת שזה שרשרת ממש יפהפייה, זה גם עבודת יד של נוי ו... זה כזה חמוד וכזה יפה, אני מאוהבת בזה. דברים כאלה, למה יש לי טלפון? למה יש לי טלפון? מי מתקשר אליי? מי? בקיצור, השרשרת הזאת מהממת, מתוקה, חמודה, ואני פשוט באמת באמת חושבת שתכשיטים שהם עבודת יד זה כל כך... אני כל כך אוהבת את זה, זה כזה יפה! אז בנוסף, ביריד הרג'וקו מצאתי דוכן שממש מצא חן בעיניי. הדוכן הזה היה של החנות מיס סנשיין, ושם אני מצאתי בדוכן שלה את השמלה המהממת הזאתי. זאת שמלה של 24 hours, שזה חברה שכבר לא קיימת, זאת חברה שפשטה רגל, והשמלה הזאת יש לי סיפור איתה. אתם תראו עוד בגדים של החברה הזאת היום. אני אוספת את הבגדים מהחברה הזאת בגלל שאני תמיד ממש הייתי רואה אותם בדולסקיל ובכל מיני חנויות כאלה, ואף פעם לא היה לי אומץ להזמין אותם. זה היה לפני כמה שנים, בעיקר את השמלה הזאת שרציתי, אני זוכרת שרציתי להזמין אותה למועד 18 שלי, היום אני בת 21, ולא הזמנתי אותם, ואז החברה פשטה הרגל ולא מכרו את זה יותר. נורא התחרטתי, כי אני עכשיו מתלבשת ככה, ולא יצא לי לקנות את הבגדים האלה וליהנות מהם ולהזמין אותם. התחלתי לאסוף אותם לאט לאט, יד שנייה בעיקר. כל הבגדי העננים שלי כמעט הם משם, הם 24 hours מהחברה הזאת. ואז כשראיתי בדוכן של מיס סנשיין את השמלה הזאת, לא יכולתי להתאפק, הלכתי למדוד אותה, היא הייתה מושלמת. ואז אחרי זה, בגלל שלמיס סנשיין יש חנות בשנקין, אני הלכתי גם לחנות וקניתי המשקפיים האלה, שאני לא ראיתי משקפיים כאלה בשום מקום אחר. אלה משקפיים ממש מגניבות, יש להם נצנצים כאלה. וקניתי ממנה גם את העגילים, שהם ממש מהממים וממש משדרים לי 80's, וזאת חנות מדהימה. אני הולכת לעשות להם מסע סטייל בקרוב, תישארו במתח מה שנקרא. אוקיי, נראה לי שסיימנו את כל הדברים שקניתי בארץ, בואו נעבור לדברים שקניתי בחול, אבל נשאר באקססוריז כדי כזה לקשר בין הדברים. אז אני קניתי ממעצבת שאני חושבת שהיא ממש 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 מוכשרת את הדבר הזה. מה זה הדבר הזה, אורן? מה זה לעזאזל? אלו שני ברווזוני גומי מתוקים שמחוברים בסיכות מאחורה, הם מחוברים במין שרשרת כזאת, בעצם מחברים אותם לקולר של חולצות, וזה סופר חמוד, זה נותן טאץ' מהמם ונורא יצירתי, משהו שלא רואים בשום מקום אחר, וזה יכול להפוך כל חולצה מכופתרת רגילה למשהו נורא נורא מיוחד. אז בלייזי אוף, האתר האהוב עלינו, חברה האהובה עלינו, we already know שאני אוהבת לייזי אוף, היה שם, לא יודעת אם זה היה מכירת חיסול או פשוט סייל מאוד מאוד גדול. בכל מקרה, יכולתי להרשות לעצמי, בגלל שהמחירים ממש ממש ירדו, לקנות כל מיני דברים מקולקציות קודמות שלא בדיוק הכי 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 הייתי בטוחה לגביהם. אז הדבר ראשון, זו המכופתרת הזאת, זו מכופתרת בוקסי כזאת, היא קצרה, היא לא קרופ טופ, היא בדיוק נגמרת מתחת לפופיק, והיא ממש יפה. הדבר הבא שרכשתי מלייזי, זאת השמלה הזאת, שלגביה בכלל לא הייתי בטוחה אם אני אוהב אותה או לא. יש עליה פודל קטן ושרוולים שהם קצת מתנפחים, יש לה כזאת חצי פלואוויד כזאת, ואני לא ידעתי אם אני אוהב אותה או לא, בגלל שבאתר שלהם זה היה נראה לא מאוד ורוד. עכשיו אתם יכולים לראות שזה מאוד ורוד, אבל באתר שלהם זה היה נראה מין ורוד מיוטי כזה, ולא ידעתי איך אני מרגישה לגבי ורוד מיוט. ואז ראיתי את זה בסרטון של אחת מהחברות שלי מלונדון, מבריטניה, לא יודעת איפה היא גרה בעצם, וזה היה נראה לה מהמם וורוד ומושלם. אז אמרתי, טוב, אני אנסה, אני רואה שזה בסייל באמת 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 מפחיד, וקניתי את זה, ואני באמת מאוהבת. הגזרה של השמלה הזאת גורמת לי להרגיש כמו נסיכה משנות ה-80. אוקיי, החנות הבאה שקנינו בבגדים היא קוקו פאי. יש לי קצת סיפור על זה. אתם ואני שנינו פיתחנו איזשהו סקרנות לגבי קוקו פאי. מה הם, מי הם, למה הם. הרבה מכם ביקשתם ממני מדי פעם להזמין מהם, לנסות מהם, להגיד לכם מה אני חושבת. היו לי את החששות שלי המון זמן, אני מסתכלת על האתר שלהם כבר המון זמן, יש שם דברים שאני אוהבת ואני אף פעם לא מזמינה, כי אני תמיד חשה שיש משהו סקצ'י באתר הזה. אני עשיתי הזמנה ואני קניתי 5 דברים, שילמתי די הרבה כסף עליהם, אני חייבת להודות, ממש חיכיתי שהם יגיעו, ואז הגיעה חבילה רק עם 2 דברים ממה שהזמנתי. אני לא יודעת מה קרה לשלושת הדברים האחרים, דיברתי עם הקוסטומר סרוויס שלהם והם אמרו שזה יגיע מתישהו, אבל אמרתי להם, אבל אני שילמתי על טראק צ'יפינג, כאילו אני שילמתי על מעקב למשלוח, ואמרו לי כן יש לך, אז אמרתי להם אפשר אותו, אז אמרו לי לא. זה הסוודר הזה, הוא עלה לי, אני חושבת, 29
$1.99, גזרת בוקסי כזאת. אני חושבת שהוא מהמם, אבל אני חושבת שכאילו יש לי דברים יותר מיוחדים מזה. יש מצב שהוא יהיה במחירה הבאה שלי. Check this out, אני ניסיתי אותו רק בשביל הטריון, אפילו לא מדדתי אותו, כאילו. אני אוהבת את הגזרה שלהם ממש, באתר שלהם היא נראית זוועה, כזה נורא פחדתי להזמין את הסוודרים האלה. והאיכות שלו היא טובה, זה לא הכי רך בעולם, זה לא הכי קשה בעולם, זה לא מגרד בכלל. Overall, סוודר טוב, חבל שהם לא הביאו לי את כל הדברים האחרים שזו. זה סוודר טוב גזרה בצבע טורקיז ירוק מנטה, ירוק מנטה. גם עליו יש את החזרון הזה. בסוודר הזה אני מאוהבת. אין לי בגדים שהם ירוקים, אין לי. סוודר מנצח, צבע מנצח, הוא היה מהמם, הוא עלה לי $19.99. המקום הבא שעשיתי בו רכישות אינטרנטיות זה איירון פיסט, שזה אתר שכשאני הייתי פריקית לפני כמה שנים טובות, המותג הזה היה ליט, כולם רצו נעליים של איירון פיסט, חברה שהייתה נחשבת מהממת ויקרה ואיכותית. היום הם קצת fallen out of grace, אפשר להגיד, הם קצת בגסיסה, ככה לפחות נראה מהאתר שלהם, אני מקווה שהם יחיו את עצמם. ואחד המותגים שהיה להם עדיין טיפלה סחורה מהם זה 24 hours, שאנחנו זוכרים שאמרתי לכם שאני אוספת את המותג הזה. אחד מהם כבר יש לי, אבל קניתי אותו יד שנייה והמצב שלו לא הכי טוב בגלל שאני לבשתי אותו מלא, אז אמרתי טוב אם יש עדיין אצלם, וזה עלה גם גרושים, זה עלה איזה $10, משהו ממש מצחיק, לעומת המחיר המקורי של השמלה הזאת. זאת השמלה הזאת דרך אגב, למי שמכיר, זוכר, יודע, באמת לובשת אותה המון. אז אמרתי טוב, אם יש להם אותה והיא חדשה, אז אני מעדיפה. אז יהיו לי שתיים, כשהראשונה תשבוק חיים, יהיה לי אחת בקאפ, כי זה באמת אחד הבגדים שאני הכי הכי אוהבת בארון שלי. השמלה השנייה שקניתי מהם, זאת הייתה די אכזבה, הפתעה, פרינט עננים. זו הייתה שמלה שאמורה להיות מין בודיקון כזה צמוד, גם שקופה בשביל זה. קניתי את השמלות בייסיק בשביל השמלות האלה בדיוק שהן שקופות, וקניתי אותה באקסטרה סמול, כן, קניתי אותה באקסטרה סמול, והיא ענקית עליי, פשוט נראית כמו שק תפוחי אדמה עליי. אני שמחה שקניתי את זה כי אני משתמשת בזה בתור חולצה, אני מניחה דרך אגב שזה בגלל המבנה גוף שלי. המקום הבא שקניתי ממנו אני יודעת שאתם תשתגעו אליו, ואני לא זוכרת איך קוראים לו, כאוטיק, קוואי, קלודינג, משהו כזה. זאת מעצבת קטנה מבריטניה, מעצבת קטנה מבריטניה הגדולה, שפשוט מכינה את הבגדים הכי מטריפים שיכולתי לראות בחיים שלי באמת. אני כבר כמה זמן שמה עליה את העין שלי. חצאית הזאתי, שלום חצאית, שלום לבד הכי מהמם בעולם. זה לא בדיוק בד, זה מין שקית ניילון כזאתי, וזה ממש עדין וממש ממש ממש דק, עשוי טוב, פשוט מבד שהוא מאוד מאוד עדין. הנה עוד שכבה מבפנים כדי שזה לא יהיה שקוף לגמרי. זה פשוט מהמם, אני לא יכולה, אין לי משהו אחר להגיד, זה פשוט מהמם. אתם הולכים לראות הרבה סגול בסרטון הזה, אני לא יודעת מה נפל עליי. את הסט הזה, זו החולצה שלו, שהיא יפהפייה, שלום שלום, זאת החצאית, ובמאחור של החצאית יש את הסרט הזה שהוא ממש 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 חמוד ויפה. לבשתי את זה כבר בצילומים אצל מייסה, זה מאלף, אין לי מילה אחרת להגיד, זה פשוט מאלף. את הצעיפון הזה שהולך ככה, בטוח ישמש אותי באוטפיט שהוא יותר מושרה מיפן, הרג'וקו סטייל, ואני חושבת שזה ממש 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 מגניב וממש יפה. אני לא יכולה לחכות לשלב את זה באוטפיטים כשיהיה יותר קר, אני חושבת שזה יחמם אותי וישאיר אותי מתוקה לחריד דולסקיל. היה לי סיפור עם דולסקיל חודש. אני ראיתי בפינטרסט את התמונה הזאת, מישהי שלבשה ג'קט בצבע כחול, זה מה שראיתי, והתאהבתי בג'קט. עברו חודשיים, פתאום דולסקיל מעלים לסטורי שלהם את התמונה הזאת, ואני מתחילה להתחרפן, כי אני רואה שזה אותו ג'קט, וזה לא סתם ג'קט עכשיו, זה סט. אני התחלתי לפנטז שזה הולך להיות זול, שאני אזמין גם את הירוק וגם את הוורוד, ושאני הולך לחגוג בטירוף, ושסוף כל סוף מצאתי את הג'קט החלומות שלי, ושזה סט, זה גם עם חצאית, וכל כך התלהבתי, שבועיים חיכיתי. ואז התחלתי קצת כאילו להיכנע, למה זה לא נכנס לאתר? התחלתי לחפש שוב פעם ושוב פעם ושוב פעם מאיפה מגיע הדבר המהמם הזה. ואז לילה אחד מצאתי את החברה המדוברת שמייצרת את הסטים האלה, והתחלתי לבכות, כי כל סט עולה 2,000 שקל. אמרתי כאילו, הגבול שלי זה 1,500 שקל. כמה ימים אחר כך דולסקיל העלו את זה לאתר שלהם, ובאתר שלהם אני לא יודעת למה, זה היה מאותה חברה, לחברה קוראים צ'יק לונדון, והעלו את זה לאתר שלהם בשני צבעים, בוורוד ובירוק, שזה יותר טוב, אבל עדיין הרבה יותר מדי יקר. ואז אמרתי, רגע, יש לי קוד הנחה. השתמשתי בקוד הנחה שלי, וזה הוריד את זה ל-1,300 שקל. 1,300 שקל זה כבר היה בתקציב שהסכמתי, וקניתי את זה, והייתי מאושרת, ואז זה הגיע. והחצאית, קודם כל זה באיכות באמת
גבוהה ורואים שמישהו ישב ועבד על זה וזה עשוי מבד מאוד מאוד מרופד ומאוד מאוד חם, זה מהמם, כאילו תראו את החצאית הזאת, היא מהממת, ואת כל התפירות האלה של הלבבות מישהו ישב כנראה ועשה מכונת תפירה, אבל כאילו אתם מבינים? זה המון המון עבודת יד, זה היה מהמם, החצאית גדולה אליי, אני לא יודעת, אני כנראה צריך ללכת לתופרת כי אני מפחדת לייצר את זה בעצמי, אני יודעת לייצר בעצמי, אבל בדרך כלל זה יוצא לא כל כך טוב, אז אני מעדיפה ללכת עם זה לתופרת ולייצר את זה אצלה. מה שעוד מצחיק זה שהג'קט, הכוכב של הערב, הוא מושלם, אוקיי? הוא מושלם. הוא בדיוק באורך הנכון שיחמיא לי, ואני חושבת שהוא באמת מהמם. האם הוא שווה לכולם 1,300 שקל? אבסולוטלי נוט, זה ממש יקר. מוגזם לגמרי. אני פשוט באמת רציתי אותו כל כך הרבה זמן. הוא מושלם, הוא יפהפה. הוא היה הרבה יותר יקר מהחצאית במשמעותי. הוא היה הפיס היקר פה. הוא באמת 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 מהמם. היום כשניסיתי למדוד אותו לכבודכם, אף לא כפתור. אף לא כפתור. כפתור אף כאן, זה לא אומר שזה עשוי בצורה לא טובה, אני פשוט התעצלתי להוריד את הכפתורים, ניסיתי ללבוש את זה כאילו כשהכפתורים מכופתרים וכן, ואני הרסתי את זה, אני אתפור את זה מחדש, אני יודעת לתפור כפתורים, אמרתי את הכפתור, הכל בסדר, זה ממש הצחיק אותי כי שילמתי על זה כל כך הרבה כסף ופשוט אף לזה הכפתור. הדבר הבא שרכשתי מדולסקיל זו החולצה הזאת, כמו שאתם רואים היא שקופה לגמרי, היי! אבל אני מתכננת ללבוש אותה מתחת לשמלות. בטריון לבשתי אותה מעל לאחת השמלות בייסיק, כדי להראות לכם איך היא נראית. קניתי את זה בדולסקיל, אבל זה סט מחברה שקוראים לה My Mom Made It, ואני חשבתי שזה קוריאה וממש ממש חמוד. זה כאילו אימא שלי תפרה לי את הבגדים. זה סט שהוא מורכב מהחולצה הסטנית הזאת שהיא קרופ, וממש ממש אהבתי את האיכות שלה. אני אוהבת את זה שהשרוולים מופשלים באופן אוטומטי כבר. זה נראה נורא נורא יוקרתי. וזה הגיע עם החצאית הקטנטונת הזאת שהיא גם מאותו חומר, וזה כל כך יפה ביחד. מעכשיו כל הדברים שאתם הולכים לראות הם סגולים. אני לא יודעת למה. הדבר הראשון שאני הולכת להראות לכם זה את החולצה הזאת שאני לובשת עליי. הדבר הבא שרכשתי מדולסקיל זו השמלה הזאת. שמלה היא קצת טיפה טיפה גדולה עליי. לא יותר מדי מבחינים בזה. הייתי רוצה שהיא תהיה יותר צמודה. כאילו אמורה להיות ממש ממש צמודה לגוף, ואז כאן מין כזה שובל. לא יודעת, עודף בד שיז דרייפינג. לא יודעת איך להגיד את זה. הדבר הבא זאת החצאית המתוקה הזאתי שהיא עם פרינט של פרה, זה גם פרינט שהולך לחזור לאופנה בענק עכשיו, אתם הולכים לראות אותו המון, אני מבטיחה לכם, אני רואה את העתיד וזה מה שאני חושבת, אולי אני טועה לגמרי, אז קניתי עצמי את הפרה הזאתי שהיא פרה סגולה כמו הפרה של מילקה. והדבר האחרון, אני לא מאמינה שסיימנו את ההול הזה, זה המכנס הזה, זה מכנס של חברה שנקראת Somewhere Nowhere. אני גם שמתי עין על החברה הזאת כבר הרבה זמן, ובעיקר על המכנס הזה שאני חושבת שהוא מהמם, הוא מין דמוי קורדורוי כזה, מין פרווה, שוב פעם, הכל סינתטי כמובן, אני לא יודעת אם זה, מה זה בכלל, זה פרווה, זה כתיפה, זה משהו מאוד רך, זה הכל, זה כל מה שקניתי, אני יודעת שזה לא הרבה, סתם, זה המון. אז סיימנו. אני אוהבת אתכם כל כך הרבה, תודה רבה לכל מי שצפה בסרטון עד הסוף. ואם מצאתי חן בעיניכם, אני אשמח, אשמח, אשמח שתירשמו לערוץ ותלחצו על הפעמון כדי לקבל התראות ממני כל פעם שעולה סרטון חדש. אני גם אשמח שתכתבו לי למטה מה דעתכם על הבגדים שקניתי, מה הכי מצא חן בעיניכם, למה לא התחברתם דווקא. כן, כל הדעות שיש לכם, אני אשמח, אשמח לשמוע מה דעתכם על הבגדים שקניתי. אז זהו, אז אנחנו נתראה בסרטון הבא. אני אוהבת אתכם. תצפו לעוד הול בקרוב בגלל שהרבה דברים לא הגיעו בזמן לסרטון הזה. ביי!